יסמין מזאווי. יסמין מזאווי, נציגת הדור הצעיר, בת העדה הנוצרית, מתנדבת במסגרת השירות הלאומי אזרחי כפרמדיקית בארגון מגן דוד אדום, המציין בימים אלה 90 שנה להקמתו, ועומד בחזית המאבק למען בריאות העם בישראל. יסמין היא גם פעילה בהנחלת זיכרון השואה, ליצירת ערבות הדדית בנוצרים, מוסלמים, דרוזים, צ'רקסים ויהודים בישראל. תעלה המשואה. אני יסמין מזאווי, בת פדול וסוזן מזאווי, מסיעה משואה זו לכבוד ארגון מגן דוד אדום, ארגון ההצלה הלאומי של ישראל, והבית השני שלי ושל עשרות אלפי מתנדבים מכל המגזרים והעדות. לכבוד הערכים שספקתי בבית הוריי ובהם האומץ לעשות את הדבר הנכון. לכבוד המתנדבות והמתנדבים של ישראל, שאני קוראת לכולכם להצטרף אליהם ואליי. כי אין סיפוק גדול יותר מהנתינה. ולכבוד הדור הוותיק הנפלא שנותן לנו השראה. ולתפארת מדינת ישראל.